הבנתי. ילדודה, איזה יופי מיקה עוצמת עיניים, ואוריה עוצמת עיניים, ורועי עוצם עיניים, ואריאל עוצם עיניים, אקי נעצום עיניים, אקי נעצום עיניים, אקי נעצום עיניים, לבקש די, יונתן, אני אוציא אותך החוצה. די, תעצום עיניים, תבקש משאלה גדולה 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 בלב, יותם, אני אוציא אותך החוצה. אקי, תבקש משאלה גדולה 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 בלב, גדולה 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 גדולה, תבקש חזק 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 חזק, חזק חזק חזק. יש לך? יש? ביקשת? כל הכבוד, אתם מוכנים אתם לעזור? מהמקום אתם לא קמים. 3, 4, תעפו מהמקום. וואו! שתזכה לשנה הבאה. אתם לא פוגעים בחודש.